גדול להיות קטן, לשחק כל יום בגן, קצת לרוץ להתלהב, עם המון שמחה בלב. זה גדול להיות קטן, גם אם לא הכל מובן. זה גדול להיות קטן. שלום ילדים, היום אנחנו נספר בגן את הסיפור זהבה ושלושת הדובים. לפני כמה שנים הייתה ילדה. היי, קופיפי, מה זה? אני לא מרשה, אנחנו לא מושכים. לא, לא, סליחה. יעלי, בואי, בואי לכאן, הנה, בואי, שבי כאן לידי, תוקה שלי. לפני הרבה שנים הייתה ילדה מאוד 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 חמודה. שקראו... סליחה על ההפרעה. אני יכולה גם להצטרף לגן שלך? היי, אמא. מה, את רוצה שאני אהיה הגננת שלך? כן, למה לא? את נראית לי גננת מצוינת. אני? באמת? מה, גננת אמיתית? ממש. גדולה כזאת? ענקית. יש! אז אני גדולה, אני גדולה. היי, אמא, יש לי רעיון. בואי נשחק משחק ביחד, שעכשיו את תהיה הגננת ואני אהיה אחד הילדים בגן שלך. בסדר, טוב. אנחנו נשחק קצת, כי עוד מעט ליאורה השכנה מגיעה ואני הבטחתי לשמור על עומר, על התינוק שלה. את תשמרי על עומר התינוק? ואם הוא יתעורר ויפקה, את ממש יכולה לתת לו את הבקבוק. בסדר? אין שום בעיה, אני אתן לו את הבקבוק. ואם את רואה שזה לא עוזר והוא עדיין בוכה, אז את יכולה לתת לו את המוצצי. בסדר, אבל רותילה, תעשי לי טובה. אם המוצץ הזה נופל על הרצפה, צריך לחטא אותו עם מים רותחים רותחים, יש המון המון חידקים. ליאורה, את יכולה לסמוך עליי? ברור, אני סומכת עלייך, מה זאת אומרת? אבל את יודעת, ואם הוא ממש יפגש שוב, אז את יכולה לתת לו את הנשכן, כנראה שכואבות לו השיניים או משהו. אבל רותילה, תעשי לי טובה, אל תשימי את הנשכן הזה במקרר, כי אחרת יהיה לו קר בפה. אין שום בעיה, אני לא אשים אותו במקרר. בסדר? ליאורה, תירגעי. די, את יכולה לסמוך עליי. ברור! את יודעת שגם מיכלי שלי הייתה פעם תינוקת. בוודאי, מה, איך היא גדלה? תודה, תודה לך מיכלי, תודה רותי לביי אומריקו. ארג'גו ג'גו ג'ו, ארגו. ביי, תודה. ביי, ליאורה. להתראות, ליאורה. ביי. וואו, אמא, יש לנו תינוק, תינוק היא אמיתי, איזה חמוד. מיכלי, מיכלי, הוא לא באמת התינוק שלנו. כן, אבל אמא שלו הלכה, אז עכשיו את אמא שלו. לא, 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 אני רק הבייביסיטר. בייביסיטר? אבל אמא, שום, אני כל כך מתרגשת, אני כל כך רוצה לספר לו סיפורים ולהכיר לו את כל החברים שלי ו... מיכלי, אולי אחר כך? אבל עכשיו התינוק ישן וצריך להיות בשקט. אמא, כמה זמן הוא ישן? ככה זה מדוקה שלי. תינוקות ישנים הרבה. אז אמא, אולי נעיר אותו? אני כל כך רוצה לשחק איתו, להרכיב איתו פאזל, לבנות איתו בקוביות. אפילו אני רוצה שהוא יהיה אחד הילדים בגן שלי. הנה, נראה לי שהוא כבר התעורר. טוב, אני אכין לו את הבקבוק. אמא, אני רוצה לתת לו את הבקבוק, אני רוצה להיות הבייביסיטר שלו. לא, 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 מתוקה שלי. זה קצת מסובך, כי צריך להחזיק אותו עוד בעדינות ולשמור לו על הראש. אז אם אני יכולה בבקשה להחליף לו חיתול? לא, מיכלי, זה גם מסובך. צריך להחזיק אותו מאוד בעדינות, כי הגוף שלו מאוד מאוד עדין. אז אם מתי כבר אני אהיה הבייביסיטר שלו? כשתגדלי קצת, מתוקה שלי. אבל יש לי רעיון, את יודעת מה? אולי, אולי תקחי את יעלי הבובה שלך ותצאי לחצר לשחק איתה? מה את אומרת? יעלי! כן? הבובה שלי! אמא! אה? יעלי בכלל הבובה! היא תינוקת אמיתית! מה את אומרת? טוב, בסדר? רגע, מיכלי, לאן את הולכת? אני יוצאת לשחק עם יעלי בחצר! תינוקת אמיתית! היי, מיכלי! מה, זה את משחקת מחבואים? אני לא משחקת מחבואים! אז למה את לוחשת? אתה לא רואה? רואה מה?
עד שסוף סוף הצלחתי להרדים אותה. את מי? את התינוקת שלי, קוראים לה יעלי. מה? יש לך תינוקת אמיתית? כן. רגע, רגע, רגע. את בטוחה שזאת לא סתם בובה? מה פתאום סתם בובה? אתה יודע שהיא בוכה כשהיא רעבה, ואני משחקת איתה בכל המשחקים שלי. אני מספרת לסיפורים. אנחנו יחד מטיילות בעגלה, היא ממש ממש תינוקת אמיתית. אז את ממש אימא. נכון. וואו, מיכלי, אז את ממש ממש גדולה. כן. תגידי, מיכלי, לתינוקת שלך יש גם אבא? האמת שעוד לא מצאתי. אז אולי אני יכול להיות האבא שלה? בוודאי. יש! אני אשמח. תני לי אותה. רגע, רגע, רגע. אז אורי, קח בבקשה את יעלי התינוקת שלנו. אני לא מאמין. ותניח אותה בזהירות בעגלה. איזו מתוקה. לאט, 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 לאט. כן. יש, אני אבא. מיכלי, אולי נשחק בינתיים משחק? טוב. רוצה אבן ירו? כן. טוב. אבן ירו מספריים, המנצח בין השניים, 1, 2, 3. יש, עברתי אותך. עוד פעם. אבן ירו מספריים, המנצח בין השניים, 1, 2, 3. יש! לא פייר. מה זה? שמעת משהו? כן. זאת התינוקת שלנו, אורי. רגע, היא בוכה. למה היא בוכה? צריך לתת לה לאכול. היא רעבה. רגע. זהו? בואי נמשיך לשחק. אבן ירו מספריים, המנצח בין השניים, 1, 2, 3. 1, 2, 3. מה? למה היא שוב בוכה? אולי צריך להחליף לך איתו. רגע. רגע, אורי. לא ידעתי שזה כל כך קשה להיות אבא. רגע. זה אורי. אורי, נרגעה? כן. טוב, נחזור לשחק. נו, עוד פעם התינוקת? אורי, אתה יודע? היא לא באמת תינוקת. מה? היא הבובה שלי. יעלי. איזה מזל. אז עכשיו אני לא אבא באמת. אני אורי. ואני מיכל הקטנה. קוצ'י, קוצ'י, קוצ'י. קוצ'י, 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 קוצ'י. אמא, מה זה? למה אומר התינוק היא בוכה? לא יודעת, מתוקה שלי. החיתול שלו יבש, הוא לא רעב, הוא לא עייף, הוא לא רגוע. אמא, תני לי, אני אנסה להצחיק אותו, טוב? טוב. שלום, מתוק שלי. נכון שהתגעגעת אליי? אני לא מאמינה. כן, מתוק שלי. כן, מתוק. אני רואה שאתם עושים כאן ממש חיים משוגעים. את לא תאמיני. ברגע שמיכל נכנסה, הוא התחיל לצחוק. הוא נרגע. באמת? איזה מיכלי. אני רואה שיש לך כישרון טבעי לאימהות. מיכלי שלי תהיה אימא נהדרת. אמא, באמת את חושבת ככה שאני אימא נהדרת? בטח, מתוקה שלי. את יודעת שתינוקות מרגישים הכי טוב כשאוהבים אותם. אני כל כך אוהבת לאהוב. כשאוהבים רואים את זה בעיניים, כשאוהבים מחבקים בשתי ידיים, המבט החיבוק איתי בכל מקום, ושניהם ביחד הגשימו לי חלום. אני אוהבת לאהוב, כי זה תמיד עושה לך טוב. אני אוהבת לאהוב ולחבק קרוב קרוב. האהבה היא דלת לעולם, ובזכותה הכרתי את כולם. כשאוהבים הכל נראה שמח, כשאוהבים הלב ממש פורח. לשמוח ולצחוק זו הדרך של חיי, בכל בוקר מחדש
וגם בלילותיי. אני אוהבת לאהוב, כי זה תמיד עושה לך טוב. אני אוהבת לאהוב ולחבק קרוב קרוב. אהבה היא דלת לעולם, ובזכותה הכרתי את כולם. אוהבים כל ילד וילדה, הכל נראה מתוק ממש כמו גלידה, ושום משבר ואף מכאוב לא יעצרו אותי בדרך לאהוב. אני אוהבת לאהוב, וזה תמיד עושה לי טוב. אני אוהבת לאהוב ולחבק קרוב קרוב. כזאת פיצפונת. אני מיכל הקטנה, וזו מתנה